מה שקרה כרגע זה שכל הפרויקט שלנו מאנדרואיד סטודיו הוא עבר לתוכנה הזאתי, ככה שהוא יצר לנו דוגמה, תרשים מסכים, שאותו אנחנו יכולים לשנות. כל הקשרי גומלין אנחנו יכולים לשנות, אנחנו יכולים להוסיף חדשים, וזה יצר לנו פשוט 150 דפים של פרויקט. כן? 150 דפים, כולם עם כל המחלקות שלנו, עם טבלאות של כל הפרמטרים שיש בכל מחלקה, כל הפעולות, כל מה שאתם צריכים להוסיף בתיק פרויקט, כל הקוד מקור, הכל, זה העביר הכל לפה עם שמות, סך הכל 150 עמודים שאתם לא צריכים לכתוב. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. בסרטון הזה אני הולך להראות לכם אפליקציה מאוד מאוד מגניבה ושימושית בשביל הכנת התיק פרויקט באנדרואיד סטודיו. זו תוכנה שאני הכנתי, יש בה יותר מ-12,000 שורות קוד, זה משהו רציני שנועד כדי לעזור לכם ולהקל עליכם עם התיק פרויקט, ובעיקרון כדי לחסוך מכם זמן בהכנת התיק פרויקט. לתוכנה הזאת קוראים Wheel או Wheel Project Generator, אפשר להוריד אותה מהמייקרוסופט סטור, ויהיה לי גם סרטון שיסביר איך מורידים אותה באמת. בסרטון הזה אני רק אראה איך משתמשים בה ממש בקצרה, ומקווה שזה יעזור לכם. שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך בעצם משתמשים ב-Wheel Project Generator. אני אשים קישור לתוכנה בתיאור, לי כבר יש אותה, אז אני אכנס למייקרוסופט סטור ואני אחפש את Wheel Project Generator, אכנס לתוכנה ואלחץ פתח. מה שיופיע לכם זה המסך הזה, ונוכל לבחור שם לפרויקט שלנו. אני כרגע לצורך הדגמה לוקח פרויקט של חבר שהכין שולח מוקשים, Minesweeper, Project Type Android Studio, ונעשה Create and Edit. וזה הולך להביא אתכם למסך הזה. יש לכם כאן את השם של הפרויקט שלכם, כאן יש לכם כל מיני נתונים על הפרויקט, כמו השם, מי שמכין אותו, תעודת זהות, מורה ועוד כל מיני דברים. עכשיו זה גם חלק מגניב בפרויקט, אבל זה לא החלק המרכזי שעושה לכם את כל העבודה המטורפת. מה שבעצם זה עושה זה שיש לכם פה כל מיני חלונות, ביניהם זה ה-Final Product, שבו אתם תוכלו לראות את התיק פרויקט שלכם, ברגע שזה יסיים ליצור אותו. וזה מראה לכם איך בעצם ייראה התיק פרויקט שלכם. אם אתם מרוצים ממנו, רוצים לשמור אותו, רוצים לערוך אותו בוורד או במשהו אחר, אתם תמיד יכולים לשמור אותו ככה, ללחוץ אקספורט, לבחור לשמור אותו בהורדות נגיד, ופשוט לעשות בחירת תיקייה, וזה ישמור לכם אותו. ואז תוכלו לערוך אותו בוורד. כרגע זה רק 5 דפים, זה לא משהו רציני, כי עוד לא העברנו את הפרויקט שלנו מאנדרואיד סטודיו, כל הפרויקט לתוכנה של וויל, עוד לא עשינו את זה. אנחנו נעשה את זה ממש עכשיו. רק קודם תוכלו לראות שכל דבר שאנחנו נשנה פה, כמו נגיד, אם נשנה את השם פרויקט ל-Minesweeper, ונשנה את המגיש לפאל לוין, אתם תוכלו לראות שכאן זה הולך לעדכן לנו את הפרויקט, ולכתוב מערכת Minesweeper, מגיש רפאל לוין. אותו דבר עם כל אחד ואחד מהערכים שפה, אתם רוצים לתקן את תעודת זהות, את השם של האפליקציה, את התיאור, אתם יכולים לכתוב כמה ארוך שאתם רוצים, אבל את זה אתם יכולים לעשות גם בוורד, זה סתם כדי להקל עליכם. עכשיו נעבור לדבר הרציני, שזה לטעון את הפרויקט עצמו. יש לכם כאן את הכפתור של Upload בקטגוריה של הפרויקט, ויפתח לכם חלון לפתוח את הפרויקט שלכם. בשביל זה נלך לפרויקט באנדרואיד סטודיו, ונלחץ כאן למעלה על השם שלו, נבחר Open, וזה יסמן לכם את איפה שהוא נמצא במחשב, נלחץ Ctrl C, נעשה OK, נחזור ל-Wheel, ובמקום Downloads נעשה Ctrl V, Enter, וזה שם אותנו ישר בתיקייה של הפרויקט. נעשה בחירת תיקייה,
וזה יכתוב לנו שזה טען לנו את הפרויקט בהצלחה. עכשיו, חוץ מכל הנתונים האלה, ייפתח לנו גם הדף של המסכים, שבו נוצר לנו בצורה אוטומטית התרשים מסכים, שאנחנו יכולים בקלות לערוך. אם נלחץ כאן, יש לנו כאן את כל הקשרי גומלין. נגיד אנחנו רוצים לשנות איזה קשר גומלין במיין אקטיביטי, אנחנו יכולים לחפש מיין, ויש לנו כאן כל הקשרי גומלין במיין אקטיביטי. יכולים ללחוץ פה בשביל להפוך את זה לקשר כאילו דו צדדי, או פשוט למחוק אותו, או להוסיף חדש כאן. אפשר למחוק את הקשרים, אפשר לעשות מה שאתם רוצים פה. חוץ מזה, יש אפשרות ליצור תיאור של AI כל אחד מהמסכים שלכם, בעתיד גם למחלקות, או שכרגע כבר יש לכם אפשרות ליצור דברים למחלקות. יכול להיות שבזמן הזה שאתם רואים את הסרטון הזה, כבר זה יתעדכן, ואתם יכולים לעשות כל מה שאתם עושים במסכים גם לשאר המחלקות שלכם. נעשה Generate All, וזה יצר לנו תיאור של AI, כל אחד מהמסכים שלנו בפרויקט, כל מה שיש בו. ואם נלך לפרויקט הסופי עכשיו, אנחנו נוכל לראות שהוא טיפה השתנה. חוץ מזה שתוכלו לשים לב שיקח לו הרבה יותר זמן להיטען עכשיו, כי הוא הפך להיות פרויקט של מ-5 עמודים לבערך 150 עמודים, כי זה הוסיף בעצם את כל הדברים מהפרויקט של אנדרואיד סטודיו לתוך התוכנה של וויל, וישר לתוך התיק פרויקט שלכם. יש לכם כאן את כל התרשים מסכים, כל האקטיביטיז שלכם עם התיאור של מה שיש בהם. אתם יכולים להסתכל שהכל נמצא ממש פה, כל הטבלות עם כל הפרמטרים שלכם, של התכונות, של הפעולות, כל הדברים נמצאים ממש פה, לכל אחד ואחד מהמחלקות שלכם. ואם נגלול למטה, נראה שגם כל קוד המקור של הפרויקט נמצא ממש פה. כל הקוד מקור, כל זה פשוט 150 עמודים שאתם לא צריכים לכתוב, זה עשה את זה בשבילכם. אתן לכם ככה להתחיל כבר מהסוף. אתן לכם פשוט להתחיל מהסוף, במקום לכתוב את כל הדבר הזה בעצמכם, להדביק. אמרתי את זה גם קודם, אבל נגיד את זה שוב פעם, רק לידי ביטחון. אם אתם רוצים להוריד את הפרויקט, כאילו את כל התיק פרויקט, אתם לוחצים אקספורט ובוחרים איפה לשמור אותו, נגיד בהורדות, עושים בחירת תיקייה, וזה ישמור לכם אותו בהורדות בתור קובץ של דוקס. הנה, כל הפרויקט שלכם נמצא פה. אתם יכולים פשוט לפתוח את זה בוורד ולערוך אותו ולהוסיף לו את מה שאתם רוצים ואת התוכן שלכם. אז זהו, זה בעיקרון איך שמשתמשים בזה כרגע. יכול להיות שבעתיד או כרגע מתי שאחרי שהסרטון הזה יוצא ואתם צופים בו, יש לכם כאן עוד כל מיני אפשרויות וזה עושה לכם אפילו יותר. אני ממש מעלה את הסרטון הזה איזה כמה ימים אחרי שזה יצא. עם הזמן ואולי כבר צופים בזה כמה שנים אחרי, זה עושה בשבילכם הכל. בכל מקרה אני מקווה שהפרויקט עזר לכם. אם אתם רוצים לתמוך, אתם תמיד יכולים פשוט להוריד אותו, לקנות אותו, זה תומך בזה, ותהנו. מקווה שעזרתי לכם.